אני בתל לוי, אני גרה ברמלה. אני חושבת שהסוד הוא שאני אוהבת בדיוק את מה שאני עושה. אני מאוד מאוד מחוברת למה שאני מוציאה החוצה. אני באמת באמת מאמינה שבכל אחת יש משהו שהוא בעצם שליחות, ואת זה אני רוצה לעזור לנשים כל הזמן לגלות ולחפש את מה שיש בתוכן. ועצם העובדה שבעצם זה מה שאני עושה, מלווה נשים בתהליכים רגשיים, נפשיים, רוחניים, להתחבר למי שהיא, מה שהיא. ואני עושה את זה בכל דרך, כאילו אם זה להטיס בנות לאומן, ואם זה סדנאות, קורסים, אימון אחד על אחת, אם זה בשיחות אישיות, כל הזמן מול נשים, ערבי נשים, הפרשות חלה, כל דרך שאני יכולה לחבר את מי שעומדת מולי כאישה, נערה, אימא, למי שהיא, זה מה שאני עושה. אם היית אומר לי בילדות שלי שאני אגיע לזה, אז זה היה נראה בדיחה ולא אמת, אבל גם מבחינה רוחנית לא היה איזשהו קשר, היה זיקים אבל לא מספיק. גם מבחינת הילדות שחוויתי, הדברים שראיתי, הדברים שהתמודדתי איתם, ובעצם כל הזמן חוויתי קושי, והקושי הוא היה מין סבל כזה, סבל מתמשך, כל הזמן, כל החיים, בכל תקופה, כאילו אם זה בבית ספר, אם זה בבגרות, אם זה בצבא, בכל תחום בחיים שלי חוויתי איזשהו קושי, ומשהו שכאילו יש דיסוננס בין העולם החיצוני למה שקורה בפנים. כל הזמן גיליתי, ניסיתי, חקרתי, רציתי למצוא שקט. וככה הגעתי לזה, לאט לאט חיפשתי לעצמי שקט, אז ככה הכרתי את רבי נחמן, כשטסתי לשם במצב הכי סערה, ופתאום גיליתי איזה משהו שקט. אני לא יודעת אם שמה, בגדול הקרש קפיצה הייתה כשהכרתי את בעלי, כי הוא מבחינתי הדמות שראיתי בו שקט, ולא הכרתי לפני זה מה זה אדם שכאילו הוא מבפנים. אז הקפיצה היא קרתה כל הזמן קרו אירועים שהובילו אותי שרק אמונה זה הפתרון. כל פעם ששאלתי שאלות, למה זה קרה לי, למה זה לא הולך, כל פעם ששאלתי שאלה, התשובה הייתה אמונה, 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 אמונה. גם אם הרופאים אומרים, לצורך העניין, עברתי שנים של טיפולי הפריה, אם הרופאים אמרו, קשה להביא ילדים, או לא תצליחי, או באמת הייתי רואה בפועל שמחברים איזשהו ביצית וזרע ולא קורה הריון, עדיין האמונה הייתה מעל הכל. וככה לאט לאט, כל הזמן הייתי מקבלת תשובה של אמונה, אמונה, אמונה. אז כאילו, את בעצמך עברת תהליך. מקושי, מקשיים, צמחתי כל פעם מחדש, וגם גיליתי שהאמונה היא התרופה. כאילו אין דרך אחרת, זה אמונה וביטחון ביחד, כאילו אין דרך אחרת לשרוד את מה שאני עוברת אם לא אמונה, בלי שאלות. למה זה קרה לי או איך זה קרה לי. תודה. אז אני באמת ככה נחשפתי למילה הזאת, תודה, משהו מאוד מאוד עכשווי כזה, אבל מבחינתי אפשר לקרוא לזה גם חלק אלוקה מבפנים, כאילו הקדוש ברוך הוא בעיניי נמצא בכל אחת. ובעצם התודעה זה מה שאני מוציאה החוצה, אני מאמינה אז זה יוצא החוצה. ומה זה בעצם תודעה? אני בוחרת, כי היו לי הרבה שנים שבחרתי לחיות סבל, כעס, דחיינות, רגשות לא נעימים, ובעצם החלק האלוקי בתוכי הוא לא באמת צריך את כל הטיסות, טיול, חומר גשמי, ובעצם אני מוצאת את זה בתוך הרצון האלוקי. גם שאני לא מבינה, לשים תודעה גם שאני לא מבינה, זה מדויק. גם שאני לא מבינה, אז יש מישהו מעליי שמבין יותר טוב בשבילי מה צריך להיות ומה טוב. אז אני מורת דרך לנשים, ובעצם השם שלי זה לוי בתל. למד בית. משם התחלתי, אמרתי, אני רוצה למשוך נשים אליי, שהם יגיעו אליי, ודרכי אני אשמש להם, אני אהיה להם מורה לדרך שלהן. והתחלתי לייצר כל מיני ראשי תיבות, הדרך לאמונה בביטחון, הדרך לאהבה באחדות, הדרך לזוגיות בנשמה, הדרך לחיבור בלב. תמיד היה את למד בית. וככה הבנתי שבעצם אני מראה לנשים דרך מה שיש בתוכם. הכל התשובות בתוכנו. דרך אגב, לסיפור מעשיות של רבי נחמן, שהוא מספר שבעצם הוא חלם איזשהו חלום שהוא מאוד מאוד רחוק,
והוא רואה שם איזה, הוא מספר על איזה איש פשוט עני, שהוא ראה שמעבר לגשר יש אוצר, ובאמת הוא קם בבוקר ואמר, אני הולך להביא את האוצר, כי אני יודע איפה זה נמצא, וראיתי בחלום מתחת לגשר, והוא הולך לשם, והוא רוצה לחפש במקום ששם בעצם הראו לו בחלום, והוא רואה בן אדם אחר, והוא אומר לו, אתה רוצה לבוא איתי? בוא תצטרף אליי, אני בדרך לבית של איזה יהודי פשוט שם רחוק רחוק, שם בתוך הבית שלו, בתוך התנור, יש שם אוצר. אז הוא אמר לו, אבל אני חלמתי שיש פה את האוצר, וכאילו לפעמים אנשים הולכים לחפש את האוצר כל כך רחוק, ואצל, כן, מנטורים, או שיטות, או גישות, או משהו, ובעצם כל האוצר נמצא בתוכנו קרוב, זה סיפור מעשייה של רבי נחמן. אוקיי, אז זה מהמם, כי אתה קורא לזה תודעה, אני רוצה לקרוא לזה אמונה. איך האמונה משפיעה? אז זה בדיוק מה שאני למדתי. גם עכשיו, מה שקורה, אנשים לא מוגנים, מפחדים, יש ילדים בבית, יש לחצים כלכליים, יש מלא רגשות, וכאילו אנחנו לא מבינות מה קורה, איך יהיה, מתי ייפול, איך ייפול, ובאמת זה חתיכת מערכה שאנחנו רואות את התמונה ככה מקרוב. אני רואה עכשיו, יש אזעקה, אני צריכה לדאוג לילדים, למה שצריך, ללכת למיגון ולהתמודד עם הכעסים והדברים שלי. אני לא רואה את כל התמונה. בסופו של דבר אני יודעת, והאמונה זה בעצם התודעה, שיהיה טוב. אני לא יודעת איך ואני לא יודעת מתי. למעשה כל ערב שאני מגיעה מול נשים אני אומרת, אין דרך לנרמל את המציאות שאנחנו חיים בה. הנה אני ואתה ברוך השם פה ותודה להשם, ויש כאלה שאנחנו לא יודעים איפה הם. אין דרך לנרמל את זה. אבל בן אדם שחי אמונה, תודעה של אמונה, הוא מבין שהוא לא מבין כלום, ואנחנו חלק ממשהו גדול ובסוף יהיה טוב. בסוף בוודאי יהיה טוב. אז זה ככה מרחיב, כן, בלי שאלות, בלי ספקות, באמונה שלמה. יש איזושהי הגבלה לתקופה של הקורונה. אני הרגשתי שעבדתי הרבה כדי לשווק את עצמי, לפרסם את עצמי, כדי שבאמת אנשים יכירו אותי ושאני אגע להרבה אנשים בלב ויחבר אותן אליי. ואז הגיעה הקורונה, וכלום, אי אפשר לצאת. כולם גם העלו לייבים או היו ברשתות פעילים, ופתאום אתה אני הרגשתי שאני נעלמת, שאני נמחקת, וזה תחושות שמאוד קשה לי לחזור אליהם, כי בעבר זה מה שהרגשתי. ותמיד עקפתי אחרי אנשים שכן, תחת המגבלות הצליחו, והנה היא מעלה, והנה מצליחה, והיא טסה, ואתה אומר כאילו, רגע, מה קורה איתי, איפה אני? ובעצם מה ששמתי לב, כשאני עוקבת אחרי אנשים שזה לא הסיפור חיים שלי, אני רוצה להיות כמוהם או לעשות כמוהם, וזה לא האמת. אז פשוט עברתי איזשהו תהליך שמחקתי את כל האנשים שגרמו לי לקווץ' שלי. אצלי איזושהי קינה, איזשהו משהו לא נעים, איזשהו אני רוצה כזה. מחקתי, ושם גיליתי את האוצר שבי. ככה גיליתי את כל הלב, את כל השיטה ואת כל הדברים, מוצרים שפיתחתי היום דרך אגב, הם יצאו רק עכשיו וזה התחיל משם. קודם כל, בעיניי צמיחה זה סוג של סגסוג. למרות שסגסוג נשמע כאילו זה התוצר הסופי, אבל זה בדיוק אותו הדבר כמו שאם אני עכשיו רואה פרפר, שכולו פורח ויפה וגדול, ולפני זה היה גולם, והגולם זה הזמן הזה של הצמיחה שלו, ואחר כך בסוף אפשר לקרוא לה כנפיים ולתוצר הסופי, שזה בעצם ההצלחה. אבל בדיוק כמו פרח, אף פרח לא פורח ישר להיות יפה ומלבלב, זה איזשהו תהליך. אז כל דבר שעושים, כל דבר שאנחנו מנסים, משתדלים, מכוונים לדרך, זה מבחינתי איזשהו דרך. כן, אבל יש הרבה אנשים שנתקעים דווקא בצמיחה. נכון. הסגסוג זה כאילו להעלות את העמוד שלה. זה כמו יעלום. כדי ללטש יעלום אתה חייב למחוץ אותו ולחתוך אותו ולחצוב בו, ובסוף יוצא כל זה. אבל כל הדרך של הכאב, של העבודה עצמה, זה גם חלק מהתהליך. אתה לא יכול להגיע בחיים לתוצר הסופי אם לא עברת את הדרך. ואנשים באמת מתייאשים הרבה בדרך, כי הם לא רואים תוצאה. יש הרבה אנשים, ואני יכולה להגיד שגם אני הייתי הרבה שנים שם, שמין, אפשר לקרוא לזה סוג של הרס עצמי, סוג של מקל בגלגלים, כאילו אתה מפחד למה יקרה כשאתה תגדל. אני זוכרת את זה בתור, זה נקודה מאוד כואבת, ונראה לי שנוגעת בכל אישה. הרבה שנים סבלתי מדימוי גוף, כאילו שמנה או שומן, והרבה פעמים אמירות היו, לא חבל, יש לך פנים יפות, וזה משהו שמאוד מאוד מצמצם. כשאנשים היו אומרים לי, שחשבתי לעשות איזשהו תהליך, אם זה כירורגי, אם זה משהו, היו אומרים לי,
כשאת תהיי רזה, את כבר לא תהיי כזאת טובה, את לא תהיי כזאת לבבית. כאילו זה מין אמירה כזאת שאת תצליחי, את כבר כאילו תרימי לעצמך את האף, או איך להגיד, זה לא בדיוק נכון, זה לא בדיוק הדבר, אבל כן, אנשים מפחדים, והיה לי פחד שאם אי פעם אני אצליח, אולי אני לא אהיה מי שאני היום. יש בזה איזושהי מחשבה, אבל זו מחשבה שמקבעת. להגביר את התודעה דווקא בשלב הזה, את האמונה וכל זה. יפה, שבאמת, נכון, זה עבודה, וגם אני חושבת שעבודה, אמונה וביטחון, זה משהו שצריך לעבוד עליו כל הזמן. כאילו, אנשים קוראים למושג חזרת בתשובה, זה לא בדיוק ככה, זה עבודה כל הזמן. סבא שלי היה אומר, חזרים למקורות. הרי אבותינו של כולנו היו שם. אז חוזרים למקורות וכל הזמן עובדים על זה. גם זה מפחד. תראה, המילה פחד, דחף, אם אני הופכת את האותיות. פחד הוא מגיע כדי לדחוף אותי. כאילו אנשים חושבים, אני מאוד מחוברת לרבי נחמן מברסלב, והוא כתב בגיל 6 את ספר המידות. בגיל 6 הוא כתב איך להימנע מחרדות ופחדים, נתן עצות מבוארות ממש איך להתמודד בחיים. ואנשים נוטים לחשוב שפחד או חרדה, דרך אגב המון נשים סובלות מזה, אנשים שפחד או חרדה הוא בעצם משהו שלילי. וזה לא שלילי בכלל, מידה כשמה צריכה להיות מדודה. אם אני מפחדת שהבן שלי ירוץ לכביש כי זה מסוכן, או הבן שלי מפחד להכניס את היד שלו לאש כי זה מסוכן, זה מעולה, זה מנע ממנו. אבל הכל צריך להיות במידה מנונה. אני מפחדת, אני רצה למיגון, להתמגן, זה מעולה. אבל אם אני מפחדת גם כשעכשיו אין כלום, והפחד שולט בי, ובגלל זה אני לא הולכת לסופר, או לא הולכת להתקלח, ואני שומעת את זה כל היום, אז הפחד הזה הוא מכשיל אותי. אז הכל צריך להיות במידה מדודה. גם קנאה, אנשים חושבים שקנאה היא משהו שלילי. זה לא נכון, אם בעלי קצת מקנא לי, אז זה מחמיא, זה קנאה נעימה. אבל אם הוא אובססיבי, אז זה הרסני. ואותו הדבר גם אם אני רוצה להיות כמו איזה רב גדול, או כמו איזה מרצה או משפיע גדול, אז קנאת סופרים תרבה חוכמה. אבל אם אני מקנאה ואני אומרת, הוא לא יודע מה הוא אומר, או מזלזלת בגישה שלו, אז זה לא בריא. בסך הכל גם כל העולם הזה בקנאה. הנושא של הקנאה הוא באמת מעניין, ואני אגיד לך גם למה. כי כל התורה שלנו מושתתת על קנאה. אבל כן, כל העולם, כל הסיפורים של התורה, הכל זה קנאה. יש כאלה אנשים שמתבטאים, בנות, בסדנאות, בקורסים, אומרות לי, אני לא קנאית. אז עכשיו אני יודעת שהיא הכי הרבה נגוע. כן, כי הרי כל התורה שלנו, הסיפור של האחים, קין והבל, רחל, הכל זה קנאה, קנאה. צריך לעבוד עליה שהיא תהיה מדודה. אז באמת האמונה והביטחון הוא כלי אדיר, כשאני נמצאת באיזשהו אי נוחות, זה בדיוק מתאים גם לרגעים עכשיו, שאנחנו לא באמת יודעים מה יקרה ואיך, אז האמונה נותנת ביטחון. אם אני מבינה שזה בוודאי לטובה, אם אני מבינה שכרגע האי נוחות הזאת זה משהו שהולך לקדם אותי, אנשים נוטים באמונה לחשוב שאם עכשיו עובר עליי משהו, אז זה משפט מתחיל לכל מתחזק. השם לא היה נותן לך את הניסיון הזה אם לא היית יכול לעמוד בו. ואז אתה אומר לעצמך, אוקיי, אני באמת לא יכול לעמוד בניסיון, אבל למעשה המתקדמים באמונה מבינים שכל מה שאני עוברת זה כדי לעזור לאחר, כי הכל הקדוש ברוך הוא רצה פרט, הכל זה כדי לעזור לאחר. וכשאני מבינה שאני משמעותית, שאני שליחות, אז יותר קל לצלוח כל משבר, כל... ומה עושה בן אדם, נגיד שיש לו הרגלים הרגלים. אז הרגלים... לא משנה אותם. קודם כל התקופה והמצב משנה לנו מלא הרגלים בלי שנרצה. אנשים נוטים לברוח לכל מיני דברים שמטשטשים את המחשבות ואת אני רואה עם מה אני מתעסקת, עם איזה נשים ועם מה הן מתמודדות, אם זה בריחה לסמים, אם זה בריחה לכל מיני התמכרויות. יש כאלה שהכי מכורות, אומרות אני לא מכורה לכלום. ואני אומרת, מה הדבר הראשון שאת עושה בבוקר? אז היא אומרת, נוגעת בטלפון, אז את מכורה לטלפון. אבל מה אפשר לעשות? זה באמת להאמין שאפשר לשבר את זה, שאפשר לעשות עבודה על ידי תפילה. נכון, קודם כל צעדים קטנים. וגם לבנות לעצמך כלים שאת מאמינה בהם, שאת מתמידה בהם, ולשבר את ההרגלים האלה. נגיד להתחיל בשעה ביום, לא לגעת בטלפון. נכון, אבל רוב האנשים לא יודעים שהבעיה שלהם, ההרגל שלהם הוא לא תקין, אז הם לא רוצים בכלל איזה, א', מודעות,
ואחרי כאילו מודעות, התפתחות רוחנית, ואז להתחיל באמת בצעדים קטנים. זה מזכיר לי את ההליכון פה שנמצא, ששנים אמרתי לבעלי שאני רוצה הליכון, שהחלום שלי יהיה הליכון, לא בא לי לצאת החוצה, אני יוצאת לרחובות, אז תופסים אותי נשים, והן מדברות איתי ולא נעים לי, ואני רוצה להיות עם מכנסיים כשאני עושה הליכה. טוב, זה כבר נושא אחר. אבל ממש אמרתי לו, אני רוצה הליכון, אני רוצה הליכון, אני רוצה הליכון, והוא לא זרם איתי. הוא אמר לי, קודם תעשי הליכות סדירות כל יום במרחב, וכשנראה שזה משהו קבוע, ואז הגיעה הקורונה, ואז הייתי סגורה בבית עם ילדים קטנים, ואמרתי לו, אפילו הליכון אין לי, לפחות היה לי הליכון, ובאמת היה כן, לו איזה, שליחות מגיע, הליכון. ואני מאולפת על בעלי שהוא קנה לי את המתנה הגדולה הזאת, ואז בהתחלה אתה עושה את זה במרץ ובכיף, ובאמת באור, ואני גם זוכרת שהייתי שמה אוזניות, והילדים צורכים, מרביצים, וכאילו לא אכפת לי, כי אני על ההליכון, ואז כל פעם זה הפך להיות מטרד, כי בעלי היה שואל אותי, כמה עשית היום, מה היה היום? וכבר אתה בהתחלה עושה בכיף, אחר כך כבר לא. ואז הרגשתי שזה מטרד בשבילי. אני לא באמת רוצה את זה, אבל צריך את זה, כי יש לך את ההליכון, ואתה צריך לעשות איזו פעילות ספורטיבית, ואז זה בדיוק הצעד הקטן שדיברת עליו מקודם. הייתי לוקחת, טוב, אני אעשה רק 5 דקות, אני אפעיל את זה רק 5 דקות, אבל בעצם העובדה שאתה עושה 5 דקות, זה כבר הופך להיות רבע שעה, הופך להיות חצי שעה, התודעה להגיד רק 5 דקות, זה כמו ספר דברים שבנות ממש רוצות לקרוא, וכשהן מכריזות שהשבת הם יקראו ספר דברים, הן לא מצליחות, אז אני אומרת להם, רק פרשה, רק 10 פסוקים, ומה10 הופך להיות 20. לגבי ההליכון, משהו שאני זוכרת שעשיתי, הייתי מפעילה אותו על לבד, כדי שבעלי יבוא הביתה, ולא יציק לי כמה עשית, ולא יגיד, קנינו סתם את הדבר הזה. אז במצבים, לפעמים, אבל הקצת הזה הופך להיות הרבה. אז קודם כל צריך לזהות שזה הפחד, כי יש לנו הרבה פחדים לפני, אוקיי? פחדים שלא יצליח לי, שלא יאהבו אותי, שיצחקו עליי. אני יכולה להגיד שהרבה שנים העליתי סרטונים לרשת באפס עבודה, אפס הכנסה, אבל מעלה, וכאילו היום יכולה להתקשר מישהי ולהגיד לי, אני עוקבת אחריך 10 שנים. זה, מה? עכשיו היא רוצה לקנות איזה מוצר, או עכשיו היא רוצה איזושהי סדנה, או איזשהו קורס. 10 שנים אני לא ידעתי לקיומה, אבל הייתי מעלה. וגם כשאדם רואה לפעמים 0 תגובות, אז זה מחזיר אותו, לא רואים אותי, לא, זה לא נכון, זה פשוט צריך לעשות, ולהיות מכוון לאמת שלך. הרבה אנשים עובדים בעבודה שהם לא אוהבים. זה גרוע. אני זוכרת שעבדתי המון שנים בחברה מאוד גדולה, בחברה מאוד מצליחה, שאנשים ממש היו רוצים לעבוד בה, והיא מאוד מאוד מתגמלת, והייתי עובדת במחלקת מחירות, אין לי מושג איך, הבן אדם שלא יודע למכור נתקע 7 שנים במחירות, הייתי תמיד בטבלאות של כל החברה באדום, אבל נשארתי שם, וגם יש קטע במחירות, כמה שאתה מוכר יותר, אתה מביא יד, לא ממך כל הכבוד, רוצים עוד, ועוד, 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 כן, עוד ועוד ועוד, ושמה המרמור הוא לא מסתיים, כאילו את מחתימה ב8 ואת מחכה שתגיע השעה 4 וזה לא זז, וב4 את מחתימה וזה מביא את זה הביתה, וכשאתה עובד איך שוברים כשאתה מדויק, כשאתה בשליחות שלך, כשאתה אוהב את מה שאתה עושה, אז אתה נלחם על זה, אז גם אם לא תוגמלת בכסף ותגמלת באיזה מילה טובה, אז זה מספק, כמובן שיש גם לימיט, כן? יש הרבה שנים חייתי על וואו את מדהימה, באיזשהו שלב זה כבר יש כאלה גם שנגיד הם שכירים ומפחדים נגיד לפתוח עסק, למרות שזה בא להם לעשות את זה. כן, אני נתקלת באנשים שנניח יש להם כישרון למכור עוגות, נשים שיש להם כישרון לעצב דברים, ואני אומרת אופי על זה, צי, אפילו שאת עסקית, אפילו שאת עכשיו בתוך הבית, בתוך מקום ממשלתי או חברתי או מסחירה, תתחילי, לא, אני קודם צריכה לפתוח מס הכנסה, אני קודם צריכה, זה לא שם, קודם כל תראי שאת אוהבת את זה, גם אנחנו משתנים תוך כדי, אני הייתי בטוחה, שאני ממש אוהבת את זה אימון 1 ל-1, וזה היה נראה לי החלום של הפסגה, אז כן אני עושה את זה היום כשצריך, וכשאני רואה שמי שבא אליי, היא באמת מכוונת מטרה, אני לא אקח מישהי שאני לא ארגיש, שתהיה לי תוצאה, כי אני רוצה, לא בגלל שהיא רוצה אותי, כי היא אוהבת אותי או מעריצה אותי, ממש לא, כי את באמת מוכנה לעשות עבודה, וגם שם יש בשלות ומודעות, ואני אומרת לעצמי, כאילו,
תתחילי, תעשי, תתכווני את עצמך. מה גיליתי תוך כדי שתחיל להיות לי כמה מטופלות, וכל פעם מגיעות, וזמנים קבועים, שפתאום אני אוהבת יותר קהל, יותר נותן לי דרייב כשאני באה, ואני יודעת שיש לי קהל, 30, 40, 50 בנות, זה כיף לי יותר, נעים לי יותר, אז אנחנו משתנות. אז תתחילי להכין עוגות, ובסוף תגלי בכלל שאת אוהבת סיר חמין להפיץ לאנשים, לא יודעת, כאילו, להתחיל. זה גם לא רק פחד מהצלחה, זה גם פחד כאילו, איך אני אעמוד בזמנים, מכניסים מכשולים, איך אני אעמוד בזמנים, איך אני... לא, יש גם את הקטע של האנשים, הם רגילים למשהו מסוים. שינויים, האמת שבאמת שינויים זה דבר, אבל הנה אנחנו מתחילים להתרגל ששום דבר לא בטוח, שום דבר לא יציב, וצריך כל הזמן לייצר יציבות בתוך המרחב. אז מה קורה לאנשים דווקא אלה שעושים שינוי ברגע של משבר? אני חושבת שזה נותן להם מקום בטוח. אם אני עכשיו במשבר, ואני עושה צעדים שנותנים לי ביטחון ושקט ושלווה, זה דווקא מייצר מציאות חדשה בתוך הדבר הזה. מתכוון אבל נגיד, מישהו נגיד הפסיד מלא כספים, מתוך משבר הוא דווקא צמח, הוא הפסיד לבנות עסק. קודם כל אני מכירה יותר אנשים כאלה, כי כשיש לך חובות של מיליון, אתה לא מפחד להשקיע 2 מיליון. אתה כבר בתוך הבור. כי לפעמים צריך לדחוף אותך לפינה כדי לצמוח, ואני מכירה גם סיפור שלי אישי, ואני מכירה עוד סיפורים של אלפי נשים, שדווקא מתי מתוך הצמצום הזה נפתח איזשהו משהו, וזה באמת מזכיר את העניין הזה של היעלום, שאתה נמחץ, שאתה בדאון, שמה כאילו קורה כל התהליך, וזה גם משהו מוכח בתוך התורה שלנו, וגם בתוך התניה, שאתה לא רואה את התמונה הכוללת, אבל יש פה איזשהו תהליך. ולפעמים אם לא דוחפים אותך לפינה, אתה לא עושה באמת את הצעד. ואני יודעת, אנשים עם חובות, שהם מצאו את המקום של, את ההצלחה הכי גדולה, נכון? כי אין ברירה. כי אין לך ברירה, זהו עכשיו לעשות. זה מעניין אותי איך להגיע למצב כזה, בן אדם שהוא כאילו באפס שלו. אז אני אגיד לך, לפני הקורונה הייתי הולכת כמעט לכל מקום, בחינם. מה שאתם רוצים, תביאו לי אם אתם רוצים. העיקר כאילו היה לי איזשהו תגמול אני לא יודעת אפילו אם זה היה לצבור ידע, זה היה הרצון שישמעו מה שיש לי לומר. ואולי גם לא היה לי ביטחון לדעת שמה שאני אומרת הוא באמת מעניין אחרים, אז כאילו בואו תיקחו אותי, העיקר תיקחו אותי. אבל בקורונה הגיע המצב של צמצום, אחרי נראה לי שנה או שנה וחצי של הקורונה, פשוט שמה החלטתי שצריך להתחיל לקבל כסף על מה שאני נותנת, וזה לא יכול להיות יותר בחינם, כי אין מה לעשות, יש צמצום בבנק ויש תשלומים ויש ילדים בבית וחסר טיטולים, ושמה כאילו הצמצום הזה, הקושי הזה, הוא גרם לי לעשות צעד טוב, משהו לטובתי. אז אני חושבת שלפעמים כשדוחקים אותך לפינה, אז אתה באמת מקבל את התושייה הזאת, נכון. טוב, אז אנחנו חיים באמת בעולם שהוא מאוד מאוד חומרי, ובאמת אנשים, כאילו אנשים רואים לפי איך הבית שאתה גר בו, או הרכב שאתה נוסע עליו, ככה בעצם זה מעלה את המעמד, למרות שאני אחרי הרבה שנים בתוך ההתפתחות אישית ורוחנית, אני מגלה שאנשים שיש להם, הם לא באמת מוציאים על בגדי יוקרה, או רכבי יוקרה, או... זה לא שם, להפך, הם מתפתחים וגדלים, כי הם משקיעים בעסקים שמניבים עוד הכנסות. הם לא יוציאו על משהו שהוא סתם, אבל אם אני מסתכלת על התפתחות אישית והתפתחות רוחנית, השם לא סתם ברא את כל העולם הזה. אני זוכרת שלפני 15 שנה, בתחילת דרכי, אני תמיד הייתי מעלה סרטונים לרשת, ועושה שידורים חיים של שיעורי תורה. לא היה נהוג לראות אישה בפרונט, ממש. אני זוכרת שרבנים דיברו איתי באופן אישי, להגיד שזה לא יאה, לא עושים דבר כזה, וממש אני זוכרת שבנות בשיעור היו אומרות שזה כאילו, איך את מראה את הפנים, איך את מראה את הכל, איך את משמיעה, וזה באמת משהו שהוא לא נהוג, אבל הוא היה עושה לי טוב, והיה לי גם הרבה קהל שהגיע דרכי, ועשיתי לעצמי כל מיני מחשבות, אבל הקדוש ברוך הוא ברא את האינטרנט, אבל הקדוש ברוך הוא ברא, למה הוא ברא אותו? ובאמת תוך כדי שיעורי תורה שהעברתי, פתאום התחדד לי איזשהו חידוש. הרי האדם הראשון, האדם וחווה, הם היו בגן עדן. והקדוש ברוך הוא ידע הכל כי הוא ברא אותם. כשהוא חטא, הקדוש ברוך הוא פנה לאדם ושאל אותו מה קרה,
הרי הקדוש ברוך הוא יודע מה קרה, למה היית צריך לשאול? אז הוא אמר, זו האישה שאיתי, היא פיתתה אותי. עכשיו אתה משקר לקדוש ברוך הוא שברא את העולם. זה בדיוק העניין. היום יש מצלמות בכל מקום, טלפונים, שידורים חיים. אני יכולה עכשיו לשדר ויראו אותי בכל מקום בעולם ברגע האמת. כי אוטוטו יתגלה המשיח, ואוטוטו יהיה עולם, ואתה אמרת אפילו שחקנים ואנשים חילוניים חוזרים למקור. הקדוש ברוך הוא יבוא יגיד, איפה הייתם? איפה זה? הם לא יוכלו להגיד, לא ידענו. לא ידענו, פיתו אותנו, הטעו אותנו, אמרו לנו ללכת לשם. יש הכל מונגש. הרבנים אמרו לך לא להופיע? בהתחלה, כן, שזה לא צנוע, שזה לא מקובל, שלא צריך לראות, אישה לא צריכה להיראות, שאישה לא צריכה, אני יודעת, ואני גם אמרתי לעצמי, אם אני אעלה בסוף, בעזרת השם, ב-120 שנה למעלה, ואני לא יודעת מה יגידו לי, יכול להיות שעשו לי נו ואוי ואבוי, ויכול להיות, היום עם האנשים שאני נמצאת איתם במגע, ואני מגיעה אליהם רק דרך הרשתות, אני אתן לך דוגמה, ובאמת זה יהיה סיפור מטורף. יש מישהי ששנים עוקבת אחריי בטיק-טוק, והוצאתי לא מזמן טיול לרחל אימנו, והיא הצטרפה לטיול, ופתאום אתה רואה אישה שהיא היום מנטורית, והיא מאמנת, והיא מטפלת, והיא עושה דברים מדהימים, ופתאום היא מתחילה להגיד לי, שהיא עוקבת אחריי שנים, ברמה שהיא הייתה הומלסית, וגרה מתחנת דלק, כן, אני אומרת איך הייתי יכולה להיות חשופה, למישהי, ושהיא תאהב אותי, ותעריך אותי, ותגיע אליי, כאילו, אני מבינה שזה רק הרשת, והיא אומרת, אני הייתי זרוקה מתחנת דלק לתחנת דלק, הבנות בסדנה היו בהלם, כי כשאתה מסתכל על מישהו ואתה אומר, וואי, הוא נראה טוב, וואי, הוא מדבר טוב, פתאום אתה מגלה שהבן אדם היה זרוק כמה שנים טובות, בלי מקלחת, זה מטורף מה שאני אומרת, כאילו, אתה מסתכל על האישה הזאת היום, ואתה אומר, איך יכול להיות? והיא אומרת, שהסרטונים שלי, גרמו לה לאהוב להתרגש, לאהוב, תקווה, לראות אותה צומחת. בשבילי זה, לא יודעת, לא הייתי מוותרת על זה. יכול להיות שיעשו לי נו למעלה, אבל לא הייתי מוותרת על זה. איך? את ההתפתחות אישית ואת הרוחנית. רוחנית, נכון, ואני גם תמיד אמרתי לה שזה שהיא בחרה בי עם הכיסוי, זה רק מראה כמה היא הקדוש ברוך הוא, כאילו היא יכלה ללכת לכל אחת אחרת לינוק ממנה זה, אבל היא בחרה אותי. אז זה רק אומר שהיא באמת ובקדושה. אז זהו, מסרים זה המומחיות שלי. ממש, מסרים. אני חושבת שהכל זה החושים שלנו. 5 החושים נועדו לתקשור עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מסמן. אתה שומע שיר, יש בשיר הזה משהו שהיית צריך לשמוע במשפט. אתה שומע רעש מסוים, יש משהו, אתה הולך בשוק ואתה רואה את האיש הזה שלא בא לך לראות אותו, ואתה מתכווץ ואתה משחק את עצמך, מדבר בטלפון, יש שם משהו שאתה צריך ללמוד, לא סתם דורכים עליך, לא סתם מבזים אותך, הכל זה למידה, כל התחושות, אתה לא סתם אוכל את זה, לא שומע, הכל זה, ולהיות קשוב למסרים, זה כולם רואים מסרים, אבל לא כולם מבינים דבר מתוך דבר. אז קודם כל, מה אני ממליצה? קודם כל, שיקרה הקריאה הזאת, שירגישו, זה להתחבר להשם. בכל רגע, בכל שנייה. רבי נתן אומר, כל דבר שהשגת בחיים בלי תפילה, אתה צריך לפקוט על זה. פשוט להתפלל על כל דבר, לדבר עם השם, אתה לא יודע לקחת סידור או לא, לדבר כל הזמן, מה לעשות, איך לעשות, ולהיות קשוב, כי הכל מגיע עד אליך. ואם נגיד עכשיו מישהו בזוגיות, והוא מקבל כזה סימנים מהאנרגיה וכל... למה כן או למה לא? לא, שהוא צריך לברוח מהזוגיות הזאת. איך הוא כאילו יודע להבדיל או לעשות את הפעולה? זו שאלה מצוינת, זו שאלה שאני כל הזמן נתקלת בה, בעיקר עם נשים שעושים סגולות חזרתיות. לא, נגיד יש את הסגולה של הנר שמיני של חנוכה, וכל הבנות לוקחות חנוכיה, ואם הן רווקות אז הן מבקשות להתחתן, ואם הן נשואות אז הן רוצות ילדים, ואז נגיד עוברת שנה וזה לא קורה. ואז הן אומרות לי כאילו, אבל למה זה לא קורה? אז קודם כל, הבן אדם נמצא בזוגיות, אני אדבר על בנות כי הקהל שלי הוא נשים, אישה נמצאת בזוגיות, ויש לה סימנים ותמרורי הזרה, והיא צריכה גורם שלישי לשאול אותו על הזוגיות, כבר בעיניי יש פה בעיה. כי בהתחלה הכל אמור להיות נוצץ ופרחוני ויפה, ואמור להיות כל כך לוהט וטוב, שאפילו אם יש תמרורי הזרה, אתה לא שם לב אליהם, בגלל זה אנשים מוצאים את עצמם נשואים ומאוהבים ולא מבינים למה זה. אז קודם כל, אם יש שם משהו שעולה, אז צריך לבדוק ולבחון למה, כי לא אמור להיות.
ואחר כך, אחרי שהסימן בורר לדעת אם זה לא או לא, אני אוהבת את שיטת ההתבודדות. רבי נחמן גילה לנו לקחת, כן, כמה ימים של להתבודד ולהתפלל על זה, ואני אתן לך סימן. הנה, זה מחבר אותך למסרים ולנשים. הייתה לי מישהי שהיא התחילה לצאת עם בחור בשם שלמה. כולם קוראים לו שלומי. היא שמעה מהרשת שאני גורמת לנשים למצוא את המסרים ולחבר את החיבורים, והוא עזב אותה, והם לא בקשר, והיא רוצה רק את שלומי, זה מה שמעניין אותה. והיא שמעה מחברה שלה, שהיה לה חבר, שהיא הגיעה אליי בתהליך, והיא התפללה 40 ימים על הזיווג, ומישהו אחר שעזב אותה, חזר אליה, והיום הם נשואים. אז היא הגיעה לכאן, למשרד הזה, שהיא רוצה עכשיו ששלומי יחזור אליה, ושתהיה זוגיות טובה ומטיבה. אז אמרתי לה, היא לא יודעת את המושגים של התבודדות, היא לא שמה, רשמתי לה, בואי תגידי 40 ימים מה שאני אומרת, לכן אני מאמינה באמונה שלמה, שהזיווג שלי חי וקיים, ובורא עולם יראה לי, ואני אבין דבר בתור דבר, והאם הוא שלי, תעשה שנהיה ביחד ונתחתן, ואם לא תשחרר אותו. ואמרתי לה, את זה את קוראת 40 ימים שעה קבועה, ואת תקבלי תשובה. תוך כדי 40 ימים בוודאות תקבלי תשובה. לחברה שלה ביום ה-40 הוא חזר עם טבעת. אז היא מבחינתה, אותו זה קורה. ביום ה-40, אז שהסתיימה לחימה באזור הצפון, אז מחזור חיזבאללה לבנון שלחו 40, 50, 60, 400, 500, 300, לא יודעת כמו רקטות, היה איזה מסה מסיבית. אז היא מתקשרת אליי בסוף הערב, אמרת לי, את מטורפת, קיבלתי מסר. אני אומרת לה, מה המסר? אז היא אומרת, אני קיבלתי מסר שאני צריכה להיות עם שלומי. כאילו, אמרתי לה, מה, הוא חזר, הוא התקשר, הוא הגיע, הציע. היא אומרת, לא, פשוט כל רקטה שיצאה מאזור הצפון, היה רשום שלומי, היא קיבלה את המסר. שלומי עדיין לא חזר אליה, שזה, דרך אגב, שאלת איך יודעים עם תשובה, זה תשובה, אם הוא לא חזר אלייך ולא הצהיר על הכוונות שלו, זה תשובה. אנחנו לא מקבלות בחיים מה שאנחנו רוצות, אנחנו מקבלות את מה שאנחנו צריכות, ודרך אגב, יש לי גישה עם מסרים, איך למדתי את זה, רוצה לשמוע? כשהייתי בצבא, אז היה לי איזושהי זוגיות, שחשבתי שזאת הזוגיות הראשונה והאחרונה ואהבת חיי. ועשיתי הכל, סגולות, כמאות, לחישות, סודות, תעניות, הכל, כדי שהוא יתחתן איתי וירצה אותי. בהתחלה גם רמזתי לו, הוא לא הבין את הרמז, אני רוצה להתחתן, לא הבין, ואחר כך התחלתי להגיד בגלוי וגם לא הבין. ואני רציתי להתחתן נקודה. חברה אמרה לי, צומות עשית, כן, תעניות, הכל עשיתי, צדקות, תפילות, כלום לא קרה. אז היא אמרה לי, את לא היית בכותל. אם את היית הולכת לכותל, את היית מקבלת תשובה. עכשיו הייתי ילדה חצופה, ילדה בת 19, קצת פחות מאמינה בביטחון. לקחתי פתק. דרך אגב, הפתקים האלה הם שוס אצלי, תכף אני אראה לך. לקחתי פתק ורשמתי בפתק, אם אתה קיים, תעשה שנתחתן עכשיו, וכתבתי 24 שעות. למה? כי אין לי זמן לחכות, וגם אני לא יודעת אם זה מהכותל. גם אני גרה באילת, נסעתי במיוחד, אז כאילו צריכה תשובה ודאית. שמתי את הפתק, ילדה חוצפנית, מה זה אם אתה קיים ובאותו יום הגעתי לבסיס. אני בדרך לבסיס רוצה להתקשר לבן אדם ולהגיד לו, שומע, הייתי בכותל, הוא לא עונה. יש לך ניחוש מה קרה בבסיס? מה הוא אמור לעשות אם כתבתי תוך 24 שעות הצעת נישואים? אמור להיות הצעת נישואים, נכון? אני מגיעה לבסיס, אני מקבלת טלפון, והוא נפרד ממני. אבל זאת תשובה. לא התשובה שאני רציתי לקבל. בוודאי, זאת תשובה. לא התשובה, אנחנו לא מקבלות מה שאנחנו רוצות. אנחנו מקבלות את מה שאנחנו צריכות. נכון, אבל הייתי חצופה, וגם אני רציתי רק חתונה. וגם אני יכולה להגיד לך, היום יש דור של חוקרות. הן יושבות אצלי במשרד, והן יודעות, כאילו אם יש פרידה, הן יודעות הכל על הבן זוג, לפרטי פרטים, מגדילות תמונה. מישהי ישבה פה אתמול, אמרה לי, אני יודעת שהוא חזר לאקסיט שלו. אמרתי לה, כן, מגדילות תמונה, אני אומרת לה, למה את בטוחה שהוא חזר לאקסיט שלו? אז היא אומרת, תקשיבי, היא מראה לי תמונה, היא מגדילה את הריצוף, היא אומרת לי, זה הריצוף, לא, היא אומרת לי, זה הריצוף בבית שלה. אתה מבין? אז אני אחרי הבחור ההוא, שנה הייתי, לא היה לי אינסטגרם, זה לא היה הדור הזה, הייתי במעקבים פיזית, הבן אדם הולך לסופר רואה אותי, הבן אדם הולך לבית מרקחת רואה אותי, הוא פשוט לא רצה אותי, הוא אמר לי, די, הפסקתי לאהוב אותך, ואני לא קיבלתי את זה, אבל אחרי שנה, ברוך השם, זכיתי לצאת מהסיפור הזה. קודם כל, החשיבה החיובית היא חובה. לצערי הרב, היא לא מגיעה באופן טבעי,
וגם אם אני קוראת לעצמי המנטורית לחשיבה חיובית, היא לא משהו טבעי ובסיסי וקורה ברגיל, כי אני מרצה לבנות על חשיבה חיובית, זה משהו שצריך לעבוד עליו כל הזמן, ותמיד להחליף את הלא בכן, כי זה מגיע לתודעה, זה מגיע למקומות, ולא להגיד אין לי כוח, להגיד תן לי כוח, זה הרגלים. זה הרגלים שצריך להשמיש, וצריך תמיד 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 לבצע אותם. איך זה משפיע? זה משפיע על כל היום. אם אני קמה בבוקר ואני אומרת היום יהיה לי יום טוב, והיום יהיה לי יום מוצלח, הוא יהיה יום מוצלח. אם היום אני אגיד היום אני אצליח לבשל כך וכך זה יהיה, אבל אם אני אגיד וואי אין לי כוח, אין לי חשק, אז פתאום את תרדי לרכב ואת תראי שיש לך פאנצ'ר, ואז את תראי, אני ידעתי שזה קורה, שהיום מתחיל ככה, אז נשפך עלייך נס קפה. בקיצור, זה מושך. הדיבור, העולם הזה נברא בדיבור. הדיבור הוא מושך מציאות, והוא משפיע על כל המציאות כולה. זה גם מאוד חשוב איך אתה קם בבוקר. כן, וגם אתה אפילו יכול להשפיע על אחרים. אתה יכול להשפיע על בן אדם אחר, דרך החשיבה שלך. הרי אם מלכתחילה אתה מבין שהקדוש ברוך הוא ברא את הכל והכל לטובה, אבל הכל לטובה, לא חלק כן, חלק לא, הכל לטובה, אז אתה... ואיך שומרים על אופטימיות כזאת עכשיו, במצב נגיד עכשיו? קודם כל עכשיו זה חייב יותר מתמיד. איך שומרים על זה? משתדלים, כמו שדיברנו מקודם על צעדים קטנים, כל הזמן לעשות דברים שאתה אוהב, לקום, להתאפר, להתלבש, כל אחת מה שהיא אוהבת, את אוהבת לכתוב, את אוהבת לשמוע מוזיקה, לחפש את הדברים, הדאגות האלה, זה זלילת אנרגיה, להתכנס בשמחה, להתעסק בשמחה, לעשות דברים שטוב, ורק ככה, פשוט כל הזמן לעבוד בזה. תראה, המוצרים שאני פיתחתי, הם באמת מסוגלים לזה. אני בימים הקשים שלי ובתקופות הקשות, היה לי מאוד קשה לשלם למישהי קבועה כל שבוע סכום מסוים כדי התפתחות אישית, קואוצ'ינג או מה שזה לא יהיה, ובטח היה קשה לי להתמיד, גם בגלל המגבלות שהיו באותה תקופה, וגם כלכלית, גם רגשית, וגם לפתוח בפני מישהי את כל הסיפור חיים שלי. זה משהו שלא יכלתי לעשות. לכן פיתחתי מחברת, שהיא מחברת אימון יומית, עם מסר, עם שאלות, וזה למעשה תחזוקה. גם המחיר של המחברת זה לא שווה אפילו לא אימון אחד. כל אחת צריכה למצוא מה נוגע בה. בי נוגע בלכתוב, לקרוא ולשמוע. יש קטעי שמיעה, יש קישורים לקטעי שמיעה. אז לי זה עושה טוב. אחת עושה לה טוב לשבת בים, שתשב בים. אחת עושה לה טוב ללכת לאיזה קבר של צדיק. באמת למצוא את המקור הזה שנותן אנרגיה וחיות, וככה לבצע את זה כל הזמן, ולתרגל את זה. חד משמעית, אנחנו בזוגיות זה שני אנשים שונים, שני אנשים שהגיעו מערכים שונים, מסיפור שונה, מקימים בית, ומתי שמגיעה ילדים זה הרבה יותר מורכב, כי אז בעצם יש כל אחד עם הגישה שלו ועם מה שהוא הביא, אבל הפתרון הוא לשלום בית, הוא באמת להבין, לדבר. הרבה אנשים, הבעיות תקשורת שיש היום הם קשות מאוד, גברים לא באמת יודעים לדבר, ונשים קצת יותר ורבליות, וצריך לעשות פה גישור, והאישה צריכה רגע לצאת מהמקום הזה של לצפות שהוא יבין אותה, ובאמת לעשות שם עבודה. אפילו בגמרא כתוב שהבעל כאילו רואה את אשתו, את אמא שלו, כליל השלמות. מבחינתו אמא שלו זה הפסגה. מגיעה אישה שהיא בטוחה שהיא יותר טובה, אבל היא לא מבינה את זה שכמו שהבן שלה יראה אותה הכי טובה בעולם, אז ככה גם הבעל שלה, ויש שם כל מיני עניינים. עכשיו זה לא רק הבעיות מולחמה גסה, זה הרבה מעבר. צריך לקבל דברים כמו שהם, ולא לנסות לתקן ולשנות, וברגע שאנחנו מנסים לתקן ולשנות מישהו, אז אין הקשבה. צריך לקבל את זה ולהבין, ואולי גם לגרום לו לראות את הדברים כמו שהיא רואה, כי לפעמים לא רואים מה גבר רואה, גבר בא הביתה, מוריד את הנעליים שלו במקום שהוא הוריד, ומבחינתו זה ממש בסדר, זה לא מפריע לו. ואיך אישה יוצרת כאילו כאילו איך היא משכנעת את הבעל? קודם כל תפילות. אני מאמינה גדולה בתפילות והתבודדות להשפיע על האחר, זה אחד. 2, לדבר. אתה יודע, יש אישה אחת שהגיעה אליי בכל שבוע לשיחה, והיא שנים מתמודדה עם זה שקשה לה שהוא יוצא מהבית ולא זורק את הזבל. אבל אם קשה לך שהוא יוצא מהבית ולא זורק את הזבל, פעם אמרת לו את זה? כאילו היא אומרת לא, שמתי לו את הזבל ליד הדלת, שמתי לו את הזבל מאחורי הדלת, כאילו אנחנו עושים כל מיני,
וביום שהיא דיברה איתו ואמרה לו, הוא אמר, מה הבעיה? אז היית אומרת, הייתי לוקח. זה כמו מישהי אחרת ששנים הייתה מקנה בחברות שלה, כי אף פעם בעלה לא קנה לה, לא יעלום ולא זה. עכשיו, זה לא שאין כסף. פשוט הוא לא חשב שהיא צריכה את זה. אז את לא יכולה ללכת לטיפול, קודם עדיף לטפל בזה בתוך הבית, וגם... גם אם הוא אומר, אין לי כוח לדבר, אבל עדיין להתעקש. קודם כל אפשר להגיד הכל, רק תלוי איך. למשל מישהי שממש התעצבנה שבעלה בחיים לא שטף כלים או לא פינה את הכוס, היא אומרת, את הכוס מהסלון לכיור הוא לא לוקח. אז קודם כל להגיד לו, ובפעם הראשונה שהוא עושה מזה, את צריכה לעשות מסיבה. ואני יכולה להגיד לך שאותה אישה מבסוטית, כי הוא מתקלט לה על הכיור והכלים. פשוט לא הבין שזה משהו שמעניין אותה. זה כמו שאני מכירה זוג שהיו רבים על המשחת שיניים, למה היא לא סוגרת את המשחת שיניים. אבל היא לא חושבת שזה מפריע לה, כי אצלה בבית היא לא גדלה עם זה בכלל, זה לא... כל אחד צריך להגיד את הדברים, ולהגיד את הדברים בנחת, וגם למצוא את הזמן הנכון, גבר שמגיע מהעבודה, דבר אחרון שהוא רוצה לשמוע זה את התלונות. עכשיו, גם אם את נופלת בזה, מוצאים את הזמן הנכון, ומדברים על הדברים. חד משמעית, ויותר מזה אני יודעת באופן אישי, על מישהי שהייתה צמודה אליי, והייתה מגיעה איתי כל ערב להפרשת חלה, לשיעורי תורה, באמת הייתה במסירות נפש על הדת ועל הקדושה ועל הקדוש ברוך הוא, והיא ואימא שלה, חתול ועכבר, ממש ברמה של לא מדברות אחרי הרבה שנים של מריבות, שזה קודם כל זה בעיה, כי היא רצתה זיווג והיא עשתה הכל בשביל זיווג, וככה פתחנו את הדברים, שכאילו צריך לקבל את הדברים בתוך הבית, לעשות עבודה. לפעמים העיכוב הזה, העכבה הזאת, הקושי הזה שאת מתמודדת איתו, הוא בכלל מגיע מהבית האישי שלך בפנים, ובאמת היא עשתה עבודה, וזה משהו מדהים שהיא הייתה בת 41 רווקה, והיא עשתה השלמה שם, לצערי מכוח הנסיבות. אמא שלה חלתה במחלה, ובאותו רגע שהיא חלתה במחלה היא גם קיבלה אותה כמו שהיא עם ההערות שלה, וחבל שזה הגיע למצב שהיה צריך לקרות משהו מאוד מאוד קשה כדי שתקבלי את אמא שלך כמו שהיא. זה לא משנה איזה אמא קיבלת, קודם כל קיבלת אמא, כאילו יש כאלה שהיו רוצים גם לאמא רעה. ואז היא התחתנה, היא פשוט התחתנה. בשבעה הגיע הבעל של העתידי לנחם אותה, וככה היא התחתנה, כאילו, וזה מישהו שהיה שם תמיד, זה חבר הכי טוב של הבן דוד, כאילו זה מישהו שהיה שם תמיד והיה אוכל אצלם, נכון, ויש דברים שלפעמים אנחנו צריכים לגשר עליהם, וכאילו הלוואי, והניסיונות שלי והקשיים שלי יהיו מול אנשים שלא מסכימים איתי, או לא אוהבים את הדרך שלי, ולא יהיה לי איזה חס ושלום טיל להתמודד איתו, או איזה ילד שאני לא יודעת איפה הוא חס ושלום. אנשים לא מבינים את הפרופורציות האלה, וכאילו מישהו אמר עליך משהו, זהו, אני יוצא לצייד, ואני משנה אותו, וגם אי אפשר. יש לי סבתא מאוד צדיקה, יש לי כבר מנוחתה עדן, סבתא סוזן היקרה, היא מרוקאית של... הם נהגו בכל מיני גישות שאם אישה היא בימים הלא תיאורים שלה, לא נוגעים בספר, לא מתפללים, לא הולכים לבית כנסת, וזה משהו שהרבנים כבר מבינים שאין מה לעשות, זה לא... היא לא הייתה מוכנה. מה שהיא למדה, מה שהיא עשתה בילדות, זה מה קורה. וצריך להבין ולקבל אותה כמו שהיא במחשבה שלה ובגישה שלה, והייתה אומרת לי אסור, וזה הייתי אומרת, נכון, את צודקת, ועושה מה שאני חושבת. וברגע שאתה מנסה לשנות ולתקן ולהכריח, כאילו, אז שם מתחיל איזשהו עימות, שלרוב אין לזה פתרון, אם אין הכלה. האמת שהנושא של לקבל את האחר והשונה, זה משהו שמאוד אצלי בוער, ואני ממש תמיד משתדלת להרצות על זה ולדבר על זה, לקבל. אני חושבת שהכי גדול והכי משמעותי, זה התקופה הזאת, שנורא רציתי להיות אימא, ובכל מחיר, ועשיתי הכל בשביל להיות אימא. בגיל מאוד מאוד צעיר התחלתי טיפולי הפריה, וחודש אחרי חודש, ובמלחמה ובריצות, ולא היה לי רכב, ולא היה לי, היו לי המון חרדות, והייתי במקום חדש, אני גדלתי באילת ובאתי למרכז, וכלום לא הניב תוצאות, והרצון הזה להיות אימא, והרגע הזה שהפכתי להיות אימא, מבחינתי זה הרגע הכי גדול, ההצלחה הכי גדולה שקרה לי בחיים. אבל היו עוד מלא רק בעזרת האמונה והביטחון, כי הרבה פעמים היו לוקחים בציד וזרע ולא היה חיבור, כאילו גם לא היה החזרה, והייתי מאוד צעירה, שנות ה-20, שנות ה-30 הצעירות, זה לא גיל שאמור להיות,
אפילו לא 30, זה היה כל שנות ה-20, 26, 27, וזה לפני יותר מ-20 שנה, אז באמת זה היה נס שהאמונה יכלה רק לתחזק אותי, כי לא ראיתי סוף, לא ראיתי הצלחה, גם הזוגיות, יש איזשהו עניינים איתה סביב המכני הזה, ובאמת האמונה והביטחון שרק השם מחליט מתי ילד, ואני זוכרת שראיתי איזשהו מאמר, אני חושבת שזה היה של הרב שלום ארוש, שהוא אמר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא לך ילד, הוא יכול עכשיו להוציא אותו מהשולחן, אפילו לא צריך רחם, וזה משהו שידד בי, רק אם השם רוצה, רק אם אתה רוצה. אני יכולה להגיד לך שבהתחלה של האמונה שלי יש משפט שאומר, מתפלל לחברו נהנה תחילה. זה כאילו התחלה כזאת של חזרה בתשובה. ואז אתה הופך, אני הפכתי להיות נדיבה, התחלתי למצוא נשים שרוצות הריון, והתחלתי להתפלל עליהן, וממש היה לי מחברת של נשים להיריון, ומתפללת, וזאתי מרקר, וזאתי מרקר, ואני רואה שזאתי נשואה חודש, ואני 5 שנים, ולי עדיין אין, ולה יש, וזה היה כבר התחיל לעשות בי איזה קווץ'. אז ברגע הזה זרקתי את המחברת, ואמרתי, לא, אני לא מתפללת עליהם שלי יהיה. אני מתפללת, השם, אתה רוצה תביא, אתה לא רוצה אל תביא, הכל טוב. ושם זה נפתח, שם זה גם קרה. כל ערב, לא, זה לא, אני אסביר לך. רגע, צריך ככה. רגע. כל ערב אני מגיעה לנשים, יש פה אלפים, כן? אני מבקשת מנשים לכתוב מה הן מבקשות בשביל עצמן, בגלל הקונספט הזה של הכותל, מה את רוצה לעצמך, בריאות, אושר, פרנסה, הצלחה, לא לרשום שמות, לוקחת להם את כל הפתקים, תבין שכל צבע זה מערב שונה, לוקחת להם את הפתקים, ובסוף הערב מחלקת באופן אקראי, בלי לדעת למי חילקתי מה. יש סיפורים מטורפים עם הדבר הזה, אני יכולה לספר לך סיפור שהגעתי למישהי לבית שלה עם 8 ילדים, וילד אחד שהוא עוד מהבטן אמרו שיש לו איזושהי בעיה בלב, והיא הביאה אותו לעולם, וברוך השם הוא גדל, והוא הגיע לגיל בר מצווה, והיא מתקשרת אליי יום אחד, והיא אומרת לי, את חייבת לעשות לי הפרשת התחלה, אני לא יודעת מה לעשות, מה קרה? הילד שלי צריך לחגוג בר מצווה בשבוע הבא, ותמיד הוא סבל מהלב, עוד מהבטן, אבל הפרופסור שתמיד עושה מעקבים, אמר שהוא חייב ניתוח חירום. איך נעשה לו ניתוח חירום? איך נעבור את הניתוח? שבוע הבא יש בר מצווה, בעלי שאל את הרב אמר אל תעשו. אבל הפרופסור אומר שחייב, וזה פרופסור שמלווה את הילד, והילד חי עד גיל 13, מה לעשות? אמרתי לה, הפרשת חלה בבית שלך. באמת הגענו הביתה, נתתי לכל הבנות לרשום פתקים, סוף הערב חילקתי את הפתקים בצורה אקראית, כך שזה סגור, אין לי דרך לדעת כל אחת מה היא קיבלה. מתוך 80 בנות, האמא קיבלה את הפתק שלה, וטוב שכך, כי מה היא רשמה? הלוואי והבן שלי יחיה אחרי הבר מצווה שלו. תחשוב שאם אמא אחרת שלה, כן. ותמיד זה קורה, יש מלא סיפורים מטורפים, אני יכולה לספר לך. אז עכשיו, יש עוד מלא סיפורים. אז קודם כל מעולה, מה שקרה זה שיום למחרת היא הלכה לטרום ניתוח, כי אין מה לעשות, מקשיבים לפרופסור, והפרופסור עושה אחרי כמובן הפרשת חלה ותפילות, ובנות כאילו קיבלו על עצמם כל מיני דברים, הרופא אמר שלא צריך להחליף מסתם, קרה נס והכל תקין, טוב, בנות עשו הרבה מצוות ותפילות, ואז בגלל זה הרב אמר לא צריך. עכשיו אני יוציא נגיד פתק באופן אקראי, תבחר אתה איזה צבע? הלבן. הלבן הזה? יאללה. נגיד זה מישהי אחרת כתבה, ותמיד מוצאים, תקשיב, אתה רוצה להיות בהלם, זה נראה מבוים. תסתכל מה כתוב. אני פשוט בהלם, תראה. אתה בחרת, תראה, הבן שלי, תסתכל מה זה, שיהיה תוצאות לניתוח לבן שלי, זה בדיוק מה שדיברנו עכשיו. זה נראה מבוים לגמרי, נכון? תסתכל. לניתוח לבן שלי, מה הסיכוי שאני אוציא דווקא זה? מה הסיכוי, נכון? אתה קורא את זה כמה פעמים כדי להבין אם באמת כתוב ניתוח לבן? עכשיו תראה שלא בהכל כתוב, דווקא כאלה שליליים אני מוציאה. אבל תראה, נגיד זה. וואי, איזה מטורף. נגיד זה. לא, זה מלא בנות, מלא נשים. טוב, פה רשום בריאות ונחת. בוא תוציא מסר לעצמך. למרות שזה בלשון נקבה, אבל אתה תראה שיהיה לך איזו תשובה על פרנסה או על משהו. זריז אתה, לקחת... טוב, מסר בשביל...
זה מצחיק, זה לא כזה מתאים, אבל אולי אתה מכוון למישהי, הריון קל ותקין, לידה קלה בידיים מלאות. לא, אני באמת כזה. באמת? אז הנה, קיבלת תשובה, ואתה תראה שביולי כבר היא תתבשר. אתה רואה 7? רגע, ביולי... כן, ביולי עכשיו. תשובה? כן. אתה תראה, תזכור את זה, קח את הפתק הזה ותגיד לי. אתה תראה. אחר כך תפרסם את זה בפודקאסט שלך. אתה תראה. לא, אבל כן. ואם היא תלד ביולי שנה הבאה, גם יכול להיות. קוראים דברים מטורפים. אני כל כך מאמינה בזה, שזה לא סתם. איזה קטע עם הניתוח. כן,